שלום, ערב טוב, אני מדברת עם אנט. כן, עם מי אני מדברת? מדברת ציפורה שיינפלד, השכנה, מה שלומך? השכנה שיינפלד? כן, כן, לילה טוב קודם כל. רציתי קצת לבקש ממך איזו טובה ככה לכבוד השנה החדשה, אם אפשר. קודם כל, עם מי אני מדברת? כן, בהחלט. לגבי השותפות שלנו בבניין, את מבינה כמובן שאתם לא גרים לבד בבניין. וקצת לא נעים לי, את יודעת, לא נעים לי לחדור לכם לפרטיות, אבל המוזיקה שאתם שומעים אצלכם זה לא... אם אפשר קודם כל להחליש, ובכלל אם אפשר קצת לשנות את הגוון המוזיקלי, שהוא לא תואם את אופי השכונה, את יודעת, זו שכונה טובה, ואני באמת באה אלייך בטוב, אבל זה אוכל אותי מבפנים, אני אומר לך את האמת. מה זה? זה אוכל אותי מבפנים, זו מוזיקה שהיא מתאימה אולי לצפון אפריקה, אבל לא לבניין שהוא של מגורים, את מבינה? אני באמת אנחנו באים מרקע פילהרמוני, את מבינה, המשפחה שלנו, וככה לבוא אלינו עם הטופי טמטם שלכם, ועם כל אני לא יודעת, עם החצוצרות והריקודים. איזו שכנה עכשיו? כן, בהחלט, וזה לא הכי נעים, את מבינה, זה אולי נעים לקראת ציד שהולכים המוזיקה הזו, אבל לא לבניין מגורים, ועם כל הצרבחות וצעקות וכולולוש עם כל מיני. איך הגעת למספר טלפון שלי קודם כל? בהחלט, שכנה, שכבר, בהחלט. ומה אנחנו עושים לגבי, אני לא יודעת, אתם עושים קורבנות אצלכם בדירה? אני לא יודעת, צווחות כאילו רוצחים מביאים קורבן. איפה, באיזה קומת גרה? בהחלט, אנחנו מלמעלה, ואתם אצלכם כל מיני צרחות, וכל הזמן כאילו אדם מטפטף, כאילו רוצחים את החיה תוך כדי שאנחנו מדברים. את מבינה? וזה לא נעים. איזה קומה את? בהחלט, אנחנו מלמעלה, וכל כך לא נעים לי לפנות אלייך במוצאי חג. רגע, את נובחת, חביבתי, אנט, אנחנו מבקשים שקצת תנמיכו. קודם, איך הגעת למספר הטלפון שלי? בהחלט, ספר טלפונים, אנט, אנחנו כבר שמענו שאתם מתעתדים למכור את הדירה, וככה הוצאנו שמפניה, לא רק כמו שבטח אצלכם היו מוציאים, ופתאום אני שומעת שאתם לא מוכרים, אז ככה נחמץ ליבנו. נחמץ לבכן? יש לך בעיה, אז אם ככה את יכולה לקחת את הרגליים ולעוף מהבניין. אוי, זה פשע ספורט, מה זה? אני מדברת אלייך בטוב, סליחה? צורת הדיבור שלך מפעילה אותי. מה? ואת גזענית. אני גזענית, חלילה, אני מבקשת שתשמעו סימפוניות במקום הטופי טמטם שלכם, ואת נובחת עליי. גזענית. חס וחלילה. תשמעי, יש לי אפילו חברה. אנט? שלום, אנט. תשמעי. לא, זה הבת, זאת הבת מדברת ואני רוצה שיחות שלום. אני רוצה להגיד לכם שאני אזמין עכשיו משטרה. חס וחלילה. עכשיו אני אזמין לכם משטרה. אני רוצה להתנצל, אני באה אלייך, אני רוצה לכרות ברית של שלום. אני אומרת לך שאתם לא מתביישים. אנחנו בהחלט מתביישים, אבל אולי דברנו יובנו לא גזענות, אמרתי לך, אפילו חס וחלילה גזענות, יש לנו מנקה שהיא מרוקאית. המנקה שלי היא מרוקאית, על מה את מדברת? אצלי בבית. את הסירים אצלנו היא מנקה, את הסירים שלנו היא שוטפת. אני מתביישת שיש לי שכנים כמוכם. חס וחלילה, אבל אנחנו קיווינו שתמכרו, אתם לא דיברתם בזמנו על למכור? תראי את, אני לא אמכור ואני אעשה מוזיקה, בימות פעם תצלצל, מזמינה לך. לא, בשמחה, אבל לא דובר בזמנו על זה שאתם תמכרו. אנחנו נעשה את הטמטם ותתפוצצו ותצאו מפה. רגע, את נגנית טמטם?